אני מכיר אותך מעט זמן. אני יודע לזהות בן אדם מבוזבז כשאני רואה אחד. את הרבה יותר טובה מכל החיים האלה. מה? מה אתה יודע בכלל החיים האלה, אה? מה אתה יודע? מה אתה חושב שאם אני אטוס לחול בחגים, ואם יהיה לי אוטו משלי אז אני אהיה מאושרת, אז החיים שלי יהיו יפים? לא, לא, אבל לפחות ש... לא, תמצאי את הייעוד שלך. בן אדם לא מעז לעשות משהו אחר ממה שהוא מיועד לו, אז הוא... אז הוא מה? אז הוא מה? אז הוא ישן באיזה חדר במלון, וכל היום הוא מעשן סמים, רק כדי להדחיק את העובדה שההורים שלו ברחו ממנו כמה שיותר רחוק בחג, כדי שלא יצטרכו להתמודד עם זה שהם חר של הורים. מה? אז הוא מספר לעצמו סיפורים, לא? הוא מספר לעצמו סיפורים שהחיים שלו יפים, שהחיים שלו טובים, כי הוא בן אדם ציני ושום דבר לא נכנס לו באמת ללב. ובגלל שבאיזה חור באסיה הזמינו אותו לראות איזה ועידת חרטה, אז הוא מרגיש שהוא זה בן אדם חשוב. אבישג. אבי כלום, אני הולכת. חכי רגע, מה את הולכת? מה?